מה קורה חברים? כאן ארי. אנחנו בעוד פרק של כמובן ההישרדות שלנו. מה עוד? וכן, התקדמתי טיפונת. כאילו, בלי לצלם. ממש קצת. בניתי צ'סט. בניתי לי פנס, או שזה היה בסרטון, לא זוכר. הם שתלו? לא. ודי הצלתי את הכפר ורצחתי שתי וילג'רים שהציקו לי. אבל בכל זאת הצלתי את הכפר. אני גר איתם בינתיים, יש לי מלא אוכל כאן, אני לא צריך לעזוב. וכאילו הם שותלים הכל, אני סתם יכול להתבטל כמו עצלון. אם זה לא מצלם את זה, זה כל כך מבאס. אפשר לראות גם ככה טוב, אני כן אשתול, כי בא לי לשתול. למה לא? יש לנו 10 וויט, ממש. הוא שתל במקומי. יש לי איזה חבר שפעם סיפר לי שחבר שלו סיפר לו שהוא חצב גם ככה, ואז וילג'רים הרסו לו את הבית. לא שאני לא מאמין לזה, כי וילג'רים לא יכולים לחצוב בלוקים. איך המשקפיים שלי? אני מקליט עכשיו, אבא. איך אנחנו עם המשקפיים שלנו? אני מקליט, בסדר. מצטער על ההפרעות, אבא שלי ואחות. קנו משקפיים שיש חדשים. אני מציק לי. מצטער על רעשי רקע שאני אוריד אותם בעריכה. או שימשרו וזה יימר ספק. אני אנסה הפעם קצת להשקיע יותר בעריכה. בא לי נורא לעשות סרטון פעולה עם חבר שלי, דניאל. רוץ ג'אנקרד אוברוואץ'. אני אשים אותו בקישור, בתיאור. תנו לו סאב, הוא עוד מעט מגיע ל-15 כמוני. ונורא רוצה שהערוץ שלו יתפתח. והוא רק עם 3 סרטונים. כל הסאבים שלו זה בעיקרון או אני, או שאר חברים שלו, או מלייבים, יוטיוברים אחרים ירשמו אליו. ואיזה יוטיובר נתן לו אפילו מוד. אולי אני אמר, מתישהו ינסה לעשות סטרים, אני לא יודע איך בינתיים. אבל אולי בעתיד אני יודע, מי יודע. אנחנו צריכים להרוג סוסים, זוכרים מהפרק שעבר. יופי. קאו, בדיוק מה שחיפשתי. תגיד לי אם אתם רוצים שאני אעשה עוד דברים שונים במיינקראפט חוץ מההישרדות שלנו. ממש נחמד. אני ממש רוצה שהערוץ הזה ייפתח. יותר משאני רוצה שהערוץ של דניאל. אני גם רוצה ששל דניאל, כי הוא חבר הכי טוב שלי. אני מקווה שתיתנו לייק לסרטון. אם נגיע ל5 לייקים זה יהיה פשוט טוב. ותנו לייק אם אתם רוצים שאני אמשיך את הסדרה הזו. זה נותן לי גם מוטיבציה להמשיך, זה עושה לי מצב רוח טוב. כאילו.
אם אני רואה שיש לי הרבה לייקים, ואם אהבתם תכתבו תגובה נחמדה. אני לא הולך לגמור עכשיו את הסרטון, אם אתם חושבים שכן. אולי כן. בוק. אני רוצה בוקס. בוקס זה טוב. זינוברס, אני לא בטוח שאני יכול לעלות לערוץ, אבל אולי אני בעתיד אדע, כמו שאמרתי קודם, על הלייבים. אני רוצה פשוט לחסוך במסורת. אני אתחיל לחצוב עכשיו. זה כבר איירון. למה אני חצבתי את זה עם פיקקס? אני רוצה לעלות יומי בחופש, כי פשוט ככה בא לי. חופש זה בין הזמנים הכי כיפים ליוטיוב. אני יכול לגדול הרבה בסאבים. זו הזדמנות ממש טובה בחופש הזה. ופתחתי את הערוץ לא הכי מזמן. אני ממש רוצה שהוא יצליח. פאק. טוב, אני מניח שעכשיו נשחק כמה משחקים. נשחק אולי גם משחק בבראול סטארס עוד מעט. כי זה די משעמם פה כל הזמן לשרוד. למרות שאני די רוצה שהסדרה הזאת תהיה גדולה, כי היא ממש כיף לעשות את זה. כי בגלל שמיינקראפט זה בין המשחקים האהובים עליי. כאילו, אם לא המשחק האהוב עליי. זה ודרגון בלו זינוברס, אני חייב להגיד. ואם אתם שואלים למה אני לא מעלה יותר מוקדם, זה בגלל הקייטנה שלי. היא עד מאוחר, יחסית, כאילו עד 3 וקצת. בא לי לשחק היום כמה משחקים, לא רק מיינקראפט, כמו שאמרתי קודם. אני ישן הלילה בבית הזה, כי זה בית קרוב אליי. ובית גדול. לג'ר, תירגע אחי. בוקר. כל כך מהר, עברו 12 שעות. יאללה, בוא נמצא את הבית שלי ונשים את הבד פה. איפה הבית שלי? זה כאילו אני לא באותו כפר. XP. איינס. יש איזה יוטיובר שבזמן האחרון די צופה בו והוא ראה לי איזה סרטון ואני ממש מצפה אני נורא רוצה שהוא יראה עוד אחד, כי זה הפתעה שיוטיובר שאני ממש אוהב לצפות בו מסתכל לי על הערוץ. אני אתן קישור אליו, אקס קרייזי. ערוץ ממש טוב, תירשמו, תנו לו סאב. הוא אחלה גבר. נראה לי שהוא כבר 100 סאבים. אני ממש מקווה בשבילו.
נעבור למשחק אחר. אוקיי, אז נעבור. רגע, קודם אני אכנס לבית. ואין לי כוח להיכנס דרך הדלת. אנחנו עכשיו נעבור משחק לפוקימון גו. לא יודע, בא לי בערוץ. מצטער על השיר רקע כמו תמיד. היה לי האקים פעם, אבל כבר לא. אז לא בא לי. אני לא קלאש רויאל. אמא, אני מקליט. סליחה. אמרתי קודם. אמא שלי שאלה אייפונים. נעשה עוד קצת בראול סטארס. היום פתחתי תיבה, קיבלתי את קולפ, אבל נעשה אותו. כאילו היה לי אותו כבר במשתמש אחר. וואו, זה מפה של משהו אוהב. וזה לא גם... היי מאמי! לדעתי אם היינו יכולים להחליף בוט במהלך המשחק זה היה פי אלף. המשחק עם הרבה יותר הורדות. למרות שגם עכשיו זה משחק ממש טוב עם הרבה הורדות. ממש מימד. וואו, אני לא טוב איתו. יש לו מבטא כזה בריטי כזה. זה מפה טובה כי יש מלא שיחים. איך הוא ראה אותי? הוא לא רואה אותי. טוב, סליחה, אמא שלי, אתה רוצה לדבר איתי? וואו! כאן, יכול להיות שלא שזה העיריות היחידות שלי. הנה, יופי, פגעתי בו. עוד מעט מאוד. נראה לי נגמור את הסרטון, אבל לא, כי נורא כיף לי לצלם את זה. יש, הצלחתי לו. לא אני. תקלתי אותו. אנחנו מפסידים. וואו, בנקודה אחת. הסרטון האחרון יצא טוב חוץ ממשהו בטעות צילמתי את זה על הצד. זה ממש מעצבן. כאילו יצא לי סרטון נורמלי של 12 דקות. כמה זמן אני מקליט? אני בודק שנייה. 14 דקות. יותר טוב. זה התוכנה של האינטרואים. אז לא יודע. אולי אני אוריד עוד משחקים. ותגידו לי אם אתם רוצים סדרה של קומנטרי. יאללה ביי. שנייה. מה זה? פרסומות ועצבנות. באמצע הקלטה, תבינו, אני מקליט.